תגיד לי, הרב, מה יש לך עם האיש הזה? מה אתה? זה דואג לו ומושיב אותו בראש. אמר, הוא הציל את חיי. וואה. אז אני חייב לו הכרת, הוא אומר לו, איך הוא הציל את חייך? תקשיבו איך הוא הציל את חייו. תקשיבו טוב. תקשיבו. אומר, הרב, פעם הלכתי לצבול במעיין, בנער, זה ראה אותי, שם לי קרש על הראש, ודרך לא נתן לי לעלות. הצביע אותי. אני מנסה לעלות, לא יכול. זהו, גרשתי שאני נחנק. ברגע האחרון הוא הציל את הקרש, ובזכותו אני חי. אמר לו, הרב, חילה, הוא ניסה להרוג אותך. זה שהוא הציל את הקרש ברגע האחרון, אמר לו, תראה, הקרש שהוא שם למעלה זה לא הוא, זה השם שלח אותו. מי שהציל אותי זה הוא. שמעתם? אז חייב לו הכרת הטוב. מה? איזה מבט. מישהו אחר כל החיים רק כלל אותו, אם הוא יראו אותו, אומר שמישהו ילווה שיהרוג אותו. את הרע זה משמיים שלחו. זה לא הוא. הוא סיפר שהרב, זה שנפטר עכשיו, הרב גרשון אדלשטיין עליו ושלום, סוף דגן לכל ישראל, הוא סיפר שהוא התחתן, הוא היה בן 20, הוא הלך לגור בתל אביב, הוא הזכיר דירת חדר. הזכיר דירת חדר. אחרי החתונה הוא בא הביתה עם הקלה, בין הבן אדם, חוץ מגברים, הוא רוצה להיכנס להתפנות. בא להיכנס להתפנות, אומר לו, המזכיר, לא, אתה הזכר את החדר, אין שירותים. מה? אין שירותים. מצטער, חדר זה חדר. מישהו אחר היה הולך איתו מכות. טוב, מה הוא עשה? מסכן, הבן אדם מתאפק, תקריא ללכת ברחוב, חפש. איפה הוא ילך? ראה איזה מושב זקנים אחרי שתי רחובות, מסכן, הלך. אמר לו, תעשה לי טובה, מזכיר, נתן לי חדר. הוא כל כך רחם עליו, אמר לו, תראה, אתה עכשיו התחתנת? איזה מין בן אדם זה? אמר, לא יודע, תמר את הבן אדם עכשיו, עזר. כל טוב. אמר לו, אתה מתי שאתה רוצה, אתה ואשתך, תבואו פה, מתי שאתם רוצים, תיכנסו, הכל בסדר. תקשיבו טוב. מספר שתמיד בשמחות של הרב אדלשטיין הוא היה מושיב את המזכיר הזה שהזכיר לו את הדירה, מושיב אותו בראש, מושיב אותו בראש. מישהו שאל אותו, שאלו אותו, הרב, מי זה? אמר, זה המזכיר, זה הראשון שנתן לי אכסניה והריח אותי כל כך יפה. מה? מה יריח אותך יפה? איך השעה? לא, אתה רק יש שירותים, זה? אמר להם, לא! את האכסניה הוא נתן לי. שירותים, לא להיכנס, זה השם אמר לו לא לתת לי להיכנס. זה לא הוא. היה מושיב אותו בראש. תסתכלו איזה מבט, מפחיד, מפחיד, רבותיי, זה אנשים שחיו ככה. אין להם שנאה על אף אחד, אין להם כנאה. הכל בסדר, מה שלא תעשה לו, זה לא הוא. עוד מעט כך גם באחריות על מזג האוויר. מה זה קשור אליך? לא קשור. רבותיי, ידע לך, אם אדם יחיה עם הרגשה ועם הבנה שאף אחד לא יכול לעשות לך שום דבר. בעל התניא אומר, האמת שאני אמרתי את זה פעם, בסייעתא דשמיא, וזכיתי לכוון לדבריו של בעל התניא, אחרי זה ראיתי שהוא כתב, שמחתי, אמרתי ככה. למה כתוב שכל הכועס כי הוא עובד עבודה זרה? מה זה קשור? הרי האדם שכועס על חבר שלו, למה הוא כועס? מה עשית? אמרתי, משל, למה הדבר דומה? אתם זוכרים את המשל? אחד הלך בבוקר להתפלל, חזר מהתפילה, רואה את הדבר, מכניס לו מכתבים בבוקר. איזה מכתב יכולים לקבל? מים, גז, חשמל, רק תשלומים. ופתאום הוא רואה איזה מעטפה חומה. מה זה? אומר לו, זה מבית המשפט. תפס את הדבר, שבר לו את כל העצמות. שלא תעיש להביא פה מעטפות כאלה. הוא בסדר האיש הזה שרביץ לו. מה אתה רוצה ממני? אני דבר, מה יש לי מביאים כתוב? הוא אומר, שאני אפילו יודע מה זה. אני שם. תפנה לבית משפט. אם אדם מקבל ממישהו נזיפה, צעקה, ביזוי, לא משנה מה, זה השם אמר לו כלל. הוא רק דבר, הוא מעביר דרך. זה שהוא לא בסדר, נכון, מגלגלים חובה על ידי חייו. אבל לך מה נפקא מינה? הרי אם הוא לא, הוא היה חייו אחר שהיה בא להזיק לך, כי זה מגיע לך מן השמיים. ומי יודע במקום מה אתה מקבל את זה? להבין. רבותיי, בפרשת השבוע שלנו יש את העניין של עם ישראל שידבר העם באלוהים ובמשה. למה העליתונו ממצרים? להמית אותי ואת בניי ואת מקניי בצמה. עם ישראל בוכים, מדברים באשר. אחר כך דיברו על הלחם הקלוקל, על המן. לחם קלוקל? הרי אין אוכל כזה בעולם. זה לחם אבירים. חז"ל אומרים, מה זה לחם אבירים? אחד יש לחם איברים, הגמרא ביומה. נבלע באיברים, אין לא פסולת, לא הולכים לשירותים מי ששותה, אוכל מן. זה הדבר הכי בריא שיש על האדמות. אז מה? אתם אומרים, מוצאים דיבה על המן? עוד מעט אנחנו נקרא פרשת דברים, נגיע לפרשת דברים לפני תשעה באב. אלה הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה,
מולסוף, בן פרן, ובן תופל, ולבן, וחצרות, ודי זהב, אחד עשרים לחורב דרך הסעיר, את קדש ברניה. רשי. אומר רשי, בן תופל ולבן, אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא, ולא ראינו מקום ששמו תופל ולבן. אז מה זה תופל ולבן? הרי כל זה שמות של מקומות. אומר רשי, אמר רבי יוחנן, מה זה? אלא זה המקום שתפלו בני ישראל על המן ואמרו, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. הרי פה תוכחות, הוא מוכיח אותן. איך יעזתם להיות ככה כפויי טובה כנגד הבורא ידברך? מה עושה הקדוש ברוך הוא? וישלח השם בעם את הנחשים הסרבים. מה הם עשו? נשכו את העם ומתו. מתו עם רב מישראל. ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך, וראה אותו וחי. כך שרף, שרף זה נחש, תעשה צורה של נחש מנחושת, כך נחש מנחושת, תעשה אותו מנחושת, מי שלא יודע נחש, השורש של המילה נחש זה נחושת, חז"ל אומרים שהערס של הנחש זה עשוי מנחושת, נחושת זה רען, זה בדוק מדעית, הערס של הנחש זה נחושת. עשה לך שרף, קח נחש נחושת, תעשה אותו, צורה של נחש ממש, תעמיד אותו על כלונס, על מקל ארוך, שזה נס, נס זה גובה, ותעמיד אותו. והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. כשאדם יגביע את ראשו להסתכל על הנחש, מיד מתרפא. בוא הנה, נשכת אותו נחש במבה, ממבה, במבה, ביסלי, אתה יודע איזה נחשים? נחשף צף עין גדי, נחשים בר מינן שירחם השם. רק מרים את הראש, חי. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, משנה. מה הולך כאן? הגמרא אומרת, משנה אומרת שמה, שמשה רבנו הלך להילחם. עם מי הלך להילחם? הלכו להילחם עם עמלק, שיהושע. צא וילחם בעמלק מחר, כך משה רבנו אומר ליהושע. טוב, מה קרה שמה? משה רבנו לקח אבן וישב עליה. כתוב שם כשמשה רבנו היה מרים את ידיו, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. ויהי כאשר משה ירים את ידיו וגבר ישראל. לא ירים את ידיו, יוריד את ידיו וגבר עמלק. שואלת המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? מה זה? בום, נצחים. מוריד את הידיים, ואללה מפסידים. מה זה, ג'ויסטיק? מה הוא עושה? ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? איך יכול להיות? אלא. והגמרא משנה שואלת שם עוד שאלה. עשה לך שרה ושים אותו על נס והיה הכל נשוב ראה אותו בחי וכי נחש ממית או נחש מחיה? מה זאת אומרת? מה זה? מה, מה, נחש הזה הסתכלו עליו? נהיו בריאים, לא הסתכלו מתים. מה זה? אלא, שימו לב ללשון המשנה. כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים מיד מנצחים, מיד נהיים בריאים. לא מסתכלים כלפי מעלה, לא משתעבדים, משעבדים את ליבם, מיד הם נמוקים, מיד מפסידים במלחמה, מיד מתים מהנחש. מה כתוב פה? שואלים, תגיד לי, הנחש עושה משהו או לא? אתה אומר שמסתכל על הנחש, וראה אותו וחי, והמשנה מסבירה, לא, זה עניין שיסתכלו כלפי מעלה ויזכרו בבורא. אם זה ככה, שואל, אמר זה בשם של... של הרבה לא, הוא אמר את זה בשם הרבה שכחתי את שמו, נו, נתניה שם, איך קוראים להם? צאנץ, הרבה מצאנץ שואל, הוא אומר, תגיד לי, אם זה המטרה להסתכל כלפי מעלה ושבת ליבם, שמה צריך שרף? לא צריך לעשות נחש נחושת. תגיד, ויביט, תגיד להשם ידבר השם למשה לאמור, דבר על בני ישראל ויביט שם למעלה, ויאללה. מה צריך את הנחש? אם הנחש הוא לא עושה פעולה, כל הפעולה זה יסתכל כלפי מעלה, אז מה העניין? הוא אמר ככה, שמסתכלים על הנחש, וכשרואים את הנחש מבינים שהנחש שלוח מלמעלה, מסתכלים, אומר, לא מסתכלים בעיניים, אלא מסתכלים בשכל שלהם. הלו, תגיד לי, מה קורה פה? נחש ממית או נחש מחיה? הרי נחש לא יכול להרוג. אף אחד לא יכול להרוג אותך אם לא שלח אותו הקדוש ברוך הוא אליך. אז זוהר הקדוש כותב, שאם נחש בא להקיש מישהו, מסופר בזוהר, תראו מלא בזוהר מסופר, שהם רואים נחש רץ, ואז הם אומרים, הוא הולך לעשות שליחות. הנחש בדרך להקיש מישהו, שולחים אותו מהשמיים.
יש גמרא, מסכת סנהדרין, הגמרא מספרת, אומרת הגמרא, בכל השם עושה שליחותו. הגמרא מספרת. מה? אחד התנאים מספר, אחד האמוראים מספר, הייתי בנהר, ליד הנהר, והייתי בצד הזה של הנהר, הוא היה עבר השני של הנהר. בעבר השני של הנהר ישב שכב שם אחד שמן, בלי עין הרע, ולא כל הארץ כבודו. ענק! חתיכת בטטה! אין דברים כאלה. והיה שוכב על גבו ומשתזף. ואני רואה שמגיע הקרב מהצד הזה, איך הקרב? שלח אותו, הקשחו את הקרב להקיש את השמן, להרוג אותו, הקרב צהוב. אבל איך הוא יסחר? הקרב לא יודע לשחות. אומר, ראיתי שהקרב הגיע לשפת הנער, בעד ספרדי האחת, לקחה רבס, טוט, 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 חנתה, הקרב עלה לה על הגב, הצפרדיה לוקחת אותו לצד השני, הקיש את הבן אדם, הרג אותו, הצפרדיה מחכה לו, זה עם המתנה, זה מונית עם המתנה. סיים את הרכשה, עלה על הצפרדיה, החזיר אותו לצד השני, והקרב הלך. אמר, הנה, בכל השם עושה שליחותו. ראית מה זה? בעיניים אני רואה, הוא לוקח אותו, מחזיר. בוא הנה, הפעלת מונה? הוא שילם לך? מי? מי עשה את הסיבוג הזה? יש בעל הבית, מי שצריך למות, לכל כדור יש כתובת, לכל הקרב ולכל נחש יש כתובת. ויש נחשים על שניים, שיש להם כתובת לבוא גם אליך ולהציק לך. ואתה צריך לדעת מי שלח את הנחש הזה. מי שלח את המציק הזה. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא, שהיה מלומד בניסים. אותו רבי חנינא בן דוסא שומע שיש איזה עיר אחת, שיש שם איזה נחש שעושה צרות צרורות. נחש עושה צרות צרורות. איך קראו לזה? ערוד. חזק וברוך. ערוד. מה זה ערוד? זה חצי צב, חצי בר מינן. רשי אומר, ביס שלו אין זה. אבל מה, יש בערוד איזה משהו מיוחד. מה המיוחד בו? כשהוא מקיש מישהו, אז אם האדם הזה יגיע לפני הערוד למים, אז הנחש ימות. ואם הנחש יגיע למים לפניו, אז הערוד ימות. וכולם היו פוחדים אלו, כרגע מלא אנשים. הגיע רבי חנינא בן דוסא, אמרו לו, יש פה הערוד, כולם מפחדים לעבור שם. אמרו לו, תראו לי את החור של הערוד. הרב, מה אתה עושה? תראו לי בבקשה את החור של הערוד. הרב, לא! שקט. הלך רבי חנינא בן דוסא, ושם את רגלו בפתח המאורה של הערוד. כמובן, זה לא יסס, יצא ויקיש. איך שהקיש הערוד, נהיה נס ונעשה מעיין של מים תחת רגליו של רבי חנינא, והערוד מת במקום. ורבי חנינא לא קרה לו כלום. הקשה של הערוד. לקח את הערוד, ליפף אותו כמו צינור חבש, שם אותו פה. הלך לבית המדרש, אמר להם, תראו, אין הנחש ממית, אלא החטא ממית. נחש לא יכול להרוג אותך. אף אחד לא יכול להרוג אותך, אם לא יש גזרה משמיים עליך. שאדם ידע ויכיר שיש כאן בעל הבית ומנהיג לבירה. יש כאן בעל הבית ומנהיג לבירה, והוא מהשם יצעדי גבר קוננו. הרגליים שלך מנועלות מהבורא יתברך. ורגלוי, הגמרא במסכת סוכה, רגלוי דהיני שינון ערבין לליום הדין, לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. יידיש, בואו נספר גם את זה לעברית. אומרת הגמרא, הרגליים של האדם ערבין לו ליום הדין. כשאדם נולד, לפני שנולד, אמרנו, הוא נשבע על הקדוש ברוך הוא, נשבע לך שאני אהיה צדיק ולא יהיה רשע. מי ערב? הרגליים. הרגליים, בוא תחתמו ערבות, הביאו את הבוען הגדולה, עשה קשקוש. שקרה, אתם מערבים. הרגליים חתמו ערבות. רגלוי דהיני שינון ערבין לליום הדין. הם ערבים ליום הדין, שמה? לאתר דמטבעין יתה, למקום שטובעים אותו להגיע כדי שימות שם, תמן מובילין יתה, הרגליים שלו ייקחו אותו לשם. יש אנשים רצים אחרי האוטובוס והצליחו לעלות והם שמחים. ובדיוק את באוטובוס הזה היה פיגוע. הוא היה צריך למות. יש אחד ניסה לרוץ והאוטובוס ברח לו, והוא בוכה את יומו, ושהוא שומע שהאוטובוס מתפוצץ, אז הוא אומר, זה מה, תודה השם! אוקיי. לכל כדור יש כתובת, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה גם מטאטא יורה, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה גם רובה לא יורה. אתם יודעים, היה אחד בשואה? היו בשואה אנשים מפחידים. כאלה עם אמונה מפחידה. נאצי אחד עומד, אומר לו, תעמוד, אני רוצה לראות לך בראש. אז הוא אומר לו, אתה רוצה להרוג אותי? אומר לו, אני הורג אותך, לא רוצה. אומר לו, תראה, אתה יכול לרצות, ואתה יכול גם להגיד שאתה הורג אותי, אבל אם השם לא רוצה, אתה לא תהרוג אותי. שתק!
הוא אומר לו, תראה, אם הקדוש ברוך הוא מרוצה, אז אתה לא תצליח לראות. הוא מנסה ללחוץ, הוא לוחץ, לא יוצא כלום. נתקע הידק. הוא מסובב לצד, יורה. אמר, הנה, יופי. הופ, נעצר. יורה, הופ, נעצר. יורה. אמר לו, ולדתי ודעת זכם בעיתו יורה, הוא אומר, כל. לא, אף אחד לא, אתה לא יורה. הוא מחליט אם אתה תירא. יש כאן בעל הבית. רבותיי, לעולם הזה יש סדר מופתי. דוד המלך אומר להם, תגידו לי, מה לי ולכם בני צרויה, והשם אמר לו, כלל. להבין, רבותיי, ולדעת, בעולם שלנו יש סדר, וכל אחד בדיוק את המגיע לו יקבל, אם זה כסף, ואם זה זהב, ואם זה נכסים, ואם זה מעמד, ואם זה שררה, ואם זה גדולה, ואם זה ביזיונות. אם נשלח עליך מן השמיים שיבזו אותך, זה יגיע אליך, אם לא מרובן, אז משימון, שמעון בלוי. יש לך נפקמין, ממי זה יהיה? לא! מי שלח? הוא. אף אחד לא עושה לבד. אתם יודעים, השבוע איזה בחור ישיבה ביזו אותו באוטובוס. הוא היה לומד אצלנו פעם בכל על הבחור הזה. נחמן קראו לו. הוא היה באוטובוס, ואיזה אחת ביזתה אותו. תרד לאוטובוס, איך אתה עולה לאוטובוס? מה אתה עולה? אתם לא עושים צבא, אתם לא זה, אתם לא זה. אני שואל, אומרת לו, למה אתה לא עושה צבא? אז הוא אומר לה, למה את חושבת שלא עשיתי צבא? מי אמר לה שלא עשיתי צבא? מה, בגלל שיש לי פאות? בגלל שיש לי כיפה? אמר לה, אני הייתי רב סרן, אני סרן במילואים, אני מפקד. עורך דין. אז למה יש לך כיפה? הבנתם את הקושיה? הבן שלי, הרב שמואל, אמר לי יפה, לא שמתי לב, הוא צודק. לא מפריע לי שאתה לא עושה צבא, מפריע לי שיש לך כיפה. שימו לב, אפילו אם עשיתי צבא, זה עדיין, זה לא הבעיה שלי, איפה הבעיה? למה יש לך כיפה? ואם היה לי על הראש כובע סומבררו, מצוין. כובע של ליצן עם שפיץ שאני מגרד איתו את הכוכבים, מעולה. רסטות עם ריח של ביצים שלפני 700 שנה, אתה מהמחמירים, אין עליך. קוקו, סרפן, עגילים באוזן, היה לי מזלג על האף. מה שאתה רוצה, בואי נאשריך. הנה, אני... רבותה, זה עזוי. אתה לא צריך שאני יושב באוטובוס בתוך חרדי? למה יש לך קוקו? אתם יודעים מה יקרה? הוא ישבור לי את הפרצוף. למה יש לך... למה עשית קקו? אתה לא יודע שזה אסור? מי מדבר? מה אכפת לך מה אני עושה? יעלה לאוטובוס עכשיו, רבותיי, גוי, אריתראי, סודני, אינדיאני, ערבי, יהיה הכי מסריח, אף אחד לא ידבר איתו. מה, אני במדינה שלי אסור לי להיות יהודי? ששאלו אותה, איך את פנית ליהודי הזה ככה? אני מפחדת מהם, הם מביאים 10 ילדים. מפחיד ממש, מי שהוביא 10 ילדים זה מפחיד. מה היה בקום המדינה, תגידו לי, מה לא הביאו 10 ילדים? משפחה פשוטה, היה... המספרים היו פעם 8-10 ילדים, זה היה נורמלי. בקום המדינה, חילונים, לא חרדים. היום שיגעו את האנשים. מה היא אומרת? אני לא מביאה 10 ילדים. לי יש ילדה אחת, שתי כלבים וארבע חתולים. אתם שמעתם את הטענה? אני מגדל ילדים, מגדל את עם ישראל, בזמן שהם לא... לא... מביאים, היא מביאה ילדה אחת, רבותיי, ערבים מביא כל אחד 800 ילדים, כמו עכברים. אני מגדל את העם שלי, והם מצמצמים אותו. כל אחד שם, מי שמביא שתי ילדים, זה כבר משפחה מפוצצת, זה לא מרובה, זה מפוצצת, אתם השתגעתם לגלל שתי ילדים? צריך להיות פה כמו בסין, אסור, אפילו סין כבר יוציאו את החוק הזה, כבר הורידו אותו, נגמר החוק. פעם בסין מותר להביא ילד אחד. כנראה שהם מרגישים שהם קצת, הם רוצים להתרבות קצת. מיליארד וחצי זה עדיין, לא הגענו שני מיליארד, צריך לכבוש את העולם. רבותיי, זה מטורף. מה הטענה עליי? למה אני מגדל ילדים? מה, אני גונב אותך? לא, אני מפחדת שיזרקו אותי לים! מתי זרקנו בפעם האחרונה לים את החילונים, תספרו לי? כן, עשינו תשליך, תפסנו חילוני, תשליך מצויות את כל חמצב, אנשים השתגעו פה על השכל. אתם חושבים שאני מאשים את האישה הזאת? מסכנה. שיגעו לה את השכל. זה תוצאה של תקשורת עוינת. אבל עוד פעם, רבותיי, מי שלח את התקשורת אלינו? הוא. למה? כי אנחנו צריכים להשתנות. מי שלח את האישה הזאת? הוא. אנחנו צריכים לשנות קו. להיות, רבותיי, להיות אנשים אחרים. להיות יותר מכילים, יותר אוהבים, יותר מבינים עניין שהכל מאיתו יתברך. להפסיק לחשוב
להפסיק לחשוב שיש מישהו בעולם שיכול לעשות משהו אחר מרצון השם. היא מסכנה. ויש עוד הרבה מסכנים כאלה. שמי שיצדדו בה וגידו שהיא צודקת, הכל בסדר, הם מסכנים. מה יש לנו לעשות רק לרחם? בין האדם שמדבר, כאילו שטויות היא מדברת. אתה שומע בן אדם מדבר שטויות. אני יותר חרדית ממנו. למה? ההורים שלה מתו על קידוש השם באושוויץ. יפה מאוד, מישהו מכחיש את זה? אם את יותר חרדית ממנו, אז תפחדי מעצמך, כי את חרדית. אמרת שפחד מחרדים. אז תעשי ככה, אמא לה, תפחד בעצמי. לא הבנתי, חרדי זה טוב, חרדי זה לא טוב. אבל כל זה רבותיי בא להגיד לנו, כנראה שאנחנו עדיין מפחדים מהחרדיות של עצמנו. אנחנו לא מוכנים להיות יותר עובדי השם, יותר חזק. יותר לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לא להתבייש מפני המלעיגים עלינו בעבודת השם. רבותיי, אני טוען שבכלל, זה לא טענה שלי, זה כך צריך להיות. למה אתה לא עושה צבא? אל תצטדק. אל תהיה מודה מקצת הטענה. אני כן עושה צבא, מי אמר שלא? אני לא רוצה לעשות צבא. יש לך אידיאולוגיה? לי יש ארכיאולוגיה. מה את רוצה? אני לא עושה צבא. אני לומד תורה. את מאמינה שהצבא שומר? אוקיי. גם אני מאמין שהצבא שומר. בתנאי שיש מי שישמור על הצבא, זה על לימוד תורה שלי. אני לומד תורה. אין בינינו ויכוח, גברת. עכשיו, אם את חושבת שאת תשכנעי אותי, אני אשכנע אותך, חבל על הוויכוח הזה מראש. כי את לא מאמינה במה שאני מאמין, ואני לא מאמין במה שאת מאמינה. אני שואל אתכם שאלה. אני לא מאמין במה שאתה מאמין, אתה לא מאמין שאני לא מאמין. יש עניין להתווכח? הרי מה שאתה תגיד, אני אגיד הפוך, מה שאני אגיד, אתה תגיד הפוך. חבל להתווכח, חבר'ה, בוא נשאר חברים, שאר אתם במקומך, אני במקומי, הכל בסדר. אי אפשר, רבותיי, לבוא ולשכנע אדם חילוני. שהראש שלו הוא רק בכוחי ועוצם ידי, ואין אלוהים בעולם בר מינן. הכל אמר נבל בליבו, אין אלוהים. כך אומר דוד המלך. הוא לא מאמין. אם לא יהיה לנו... הלו! תגיד לי, מי שהציל אותנו עד היום, באמת זה הנשק של מדינת ישראל. תסתכל איזה ניסים נעשים לנו. אני חוזר ואומר את זה במיליון פעם, רבותיי, מי שיסתכל על ההיסטוריה שלנו, רבותיי, אין לנו סיכוי אחד למיליארד לשרוד. והדבר הכי מצחיק בעולם, הכי הזוי. מדינות ענקיות, עמים ענקים של מיליארדים, מיליונים, נמחקו, לא נשאר מהם זכר, דווקא היהודי הזה, שכולם ניסו כל הדורות למחוק אותו, עשו אפילו צמח שקוראים לו היהודי הנודד. אנחנו כל הזמן היינו בנדידה. אבל אף אחד לא יצליח, לא יצליח ולא יצליח לשבור את העם הזה. אתם יודעים למה? לא בגלל שיש לנו צהל ואנחנו חזקים, ויש לנו את ראש הממשלה ביבי. ביבי בפרסית זה סבתא. יש לנו סבתא. זה לא העניין. אתה יודע מה כן? כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יש מישהו שם למעלה שמשגיח עלינו. אבא ששומר על ילדיו. השמירה הגדולה והמעולה ביותר עלי אדמות. אין שום היגיון בעם הזה. בכל פרמטר אפשרי. איפה שלא תסתכלו, אין היגיון בעם הזה. שום היגיון. דווקא אחרי, תראו, דווקא אחרי השואה הנורא והאיומה, שריסקו את רוב העם, דווקא אז קמה מהריקבון הזה צמחה למדינת ישראל. מהכלום שנשאר. תראו את המדינה שלנו, רבותיי, ב-70 שנה, 75 שנה. ההתפתחות פה של 75 שנה זה כמו התפתחות של מדינה של 400 שנה. איזה כבישים, איזה שכלולים. מטורף! מה זה? זה אנחנו? זה רק הוא. רבותיי, ארץ ישראל, אני אומר את זה בפעם, מי יודע כמה, לא העירה פניה לאף גוי. לא עבר באדם, ולא דרכה בכף רגל. מעוף השמיים ועד גיא הים נדדו הלכו. ארץ ישראל הייתה בולקה ומבולקה. עופות לא עברו פה. אבל ארץ ישראל נשמרה בשביל הבנים שיחזרו הביתה. היו פה הבריטים, היו פה האוטומנים, היו פה הטורקים, היו פה אינדיאנים, מי שאתם רוצים היה פה. אף אחד לא האמין שהארץ הזאת יכולה להתפתח, כי הם שתלו וכלום לא גדל. רבותיי, ארץ ישראל לא העירה פניה לאף אחד. שעם ישראל הגיע והתחילו לשתול, צחקו עלינו שלא יצטרכו לגדול פה כלום. איזה יצוא יש לנו מהמדינה שלנו של פירות היום? איך זה? הם לא תופסים את זה, הם לא מבינים, איך זה יכול להיות? גוש קטיף, רבותיי, גוש קטיף, המקום הנפלא הזה שהיו שם יהודים ששמרו על המדינה עם הגוף שלהם. ובזו להם, אמרו להם מתנחבלים. נו, מה קרה שם? היו עושים גוש קטיף, היו עושים ירקות ללא תולעים. מי עבד אצלם? ערבים, בני הדודים שלנו.
הם עבדו שם. רוב הפועלים היו ערבים, שבהרבה פעמים, אחרי שהם עבדו 10 שנים ו-18 שנה אצל בן אדם, ואכלו מפיתו, אוכל לחמי, הגדיל על היקב, והיו באים מאחורה, ושמים שקים בגב. עם ישראל יצא משם. הצבא שלנו עזב שם, ועזבו לאחרים חילם. נתנו את הכל מתנה לרוצחים האלה. אמרו להם, אל תתנו להם רובים, אל תחזירו את המקומות האלה. תראו מה יהיה. הטילים יגיעו לתל אביב, אף כולם צחקו וזה יגיע. ומה עכשיו? כשהערבים הגיעו לגוש קטיף וקיבלו אותה על מגש של זהב, מה הם אמרו? וואלה, אנחנו נעשה גוש קטיף. אנחנו עבדנו בזה. אבל הבית היה פה רק משגיח, אנחנו עבדנו. רבותיי, הם עשו גוש קטיף וכלום לא גדל להם. שמעתם? כלום לא גדל. וואלה, איך זה יכול להיות? ארץ ישראל לא מאירה פניה לזרים, רק לבנים שלה. רבותיי, זה מטורף. אין שום מדע בעולם שיוכל לפנח דבר כזה. לא הנחש ממית אח שלי, החטא ממית. תדע לך, ארץ ישראל שיש בה שפע טובה וברכה, זה לא בגללך. ארץ חמדה וטובה ורחבה. זה בגלל המצוות, זה בגלל מצוות תלויות בארץ, זה בגלל עם ישראל שעוסקים בה בתורה. לגוי לא תאיר פנים. זה לא, אם זה היה הארץ, למה היא לא עזרה, למה לאנגלים לא הצליח? למה לבריטים לא הצליח? למה אף אחד לא הצליח? אתה יודע למה? כי ארץ ישראל זה לא עוד ארץ. זה ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. אין היגיון בארץ הזאת, אין היגיון בעם הזה, ואין היגיון בתורה הזאת. זאת חוקת התורה. אין היגיון, חוקה, חוקה, חקקתי גזירה, גזרתי ולך רשות לערער אחריה. היגיון לא תמצא. בעם ישראל לא תחפש היגיון. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. שאתה תבין כדי להבין תורה צריך למות, אתה תצליח. תורה, רבותיי, זה למעלה מכל היגיון ומכל שכל. מצוות התורה למעלה מכל היגיון ומכל שכל. שאתה תבין, ידידי, שאף אחד לא יכול לעשות לנו שום דבר. זה רק יש אחד שלמעלה מזיז את הכפתורים. שאתה תבין שאת הפעולות שאתה עושה, זה פעולות שנגזרות אליך מלמעלה. שאתה תבין את זה, אח שלי, הכל יראה אחרת. אתם יודעים, פעם בא איזה יהודי אחד, היה איזה יהודי אחד, שהוא היה עשיר גדול. עשיר גדול. והוא היה, באותה תקופה היה שם איזה פריץ אחד, שהיה מתהולל ומבזבז כספים, ולא נשאר לו כסף, וטבעו אותו מהמדינה לשלם מיליונים. כמובן, למי הולכים? למי הולכים? הולכים ליהודים. תמיד, היו מתעללים ביהודים. תשימו סכום, סכום שלא נתק, תשיגו אותו. בסדר? קרא הגביר הזה, הפריץ הזה, הרשע על היהודי העשיר, ואמר לו, אני צריך שאתה תביא לי סכום עתק, 50,000 רובל. זה סכום, כמו היום תגיד, תביא לי מיליארד דולר. הוא אומר, תגיד לי, אתה נורמלי, איפה אני אשיג לך? הוא אומר, לא מעניין אותי מאיפה תשיג. אתה מביא לי תוך שבוע את הכסף. כמה שיש לי כסף, אין לי אפילו פרומין. נסע לבעל התניה. אמר לו בעל התניה, תשועת השם כערף עין. תתפלל לשם, תעשה סיבוב והשם יעזור. התפלל לשם, עשה סיבוב, הצליח להשיג את הסכום, הביא אותו לפריץ. הלוואה! התחיל אחר כך לבוא לפריץ, אמר לו, תשמע, זה הלוואה, אני צריך להחזיר. התעלם ממנו. עד שהתחיל את עצמנו עליו, אתה פפל לי את המוח, לא רוצה להחזיר לך, לקח אותו, שם אותו בסיביר. אללה יופי, מה עשיתי? הבאתי לך כסף, אתה שום בסיביר, על מה? שם אותו בסיביר. רבותיי, הוא היה בסיביר, והוא בוחר לשם, אומר ריבונו של העולם, אצילני נא. כמה זמן היה בסיביר? לילה אחד. בבוקר מה היה? מלכת אנגליה, עשתה, לא יודע מה היה לה שם, יום הולדת, לא יודע מה היה לה, עשתה חנינה לאלה שהיו בסיביר. והוא יצא, יום, בעל מחר יצא. וכשמלכת אנגליה עברה לאסירים ואמרה, זה משוחרר, הסתכלה, אומרת, הוא היהודי, אדור פנים, נשוא פנים, אדור, איזה בן אדם, אציל. אז היא אומרת לו, מה אתה עושה פה? מה, אתה עבריין? אתה נראה לי, אמר לה, חס ושלום. אז מה אתה עושה פה? סיפר לה על הפריץ הזה, היא כל כך כעסה, היא תפסה את הפריץ, ואמרה לו להחזיר לו מיד את הכסף, והחזיר לו את הכסף ושמה את הפריץ בסיביר. שמה את הפריץ בסיביר.
טוב, זה חוזר לבעל התניא. אבל הוא רבי, השתבח שמולד, שועת השם, כהרף עין, שגתי את הכסף, נתתי כסף, והיה בסיביר לילה אחד. הרב, יש לי שאלה אחת. אמר לו, כן. אמר לו, הרב, תגיד לי, עשיתי את הכל לכבוד השם, להציל את עם ישראל מידיו של הציפורניים של הרשע הזה. למה הגיע לי לילה אחד בסיביר? נכון, השתחררתי, אבל למה הגיע לילה אחד? אמר לו, בעל התניא, תראה, מסתכל עליו עם העיניים הקדושות שלו, תראה. בגלל שאתה תלית את הכל בכוחך ואמרת אני אעשה ורצת להו ולא ולא התפללת אפילו פעם אחת לקדוש ברוך הוא שיעזור לך ושמחת על עצמך שכל כך אתה עשיר ודאי יעזרו לך, על זה הגיע לך לילה אחד בסיביר. תדע לך שאם היית מתפלל גם את הלילה הזה לא היית שם. אין סתם, אין סתם. ואם אנחנו נדע להבין את העולם קצת במשקפיים אחרות, משקפי ראייה שמראות אמונה, שמראות אלוקות, שאין מילה כזאת שקוראים לה מקרה. אין מילה כזאת שקוראים לה מקרה. אין מקרה בעולם, כי כל מקרה זה מעט השם יתברך, מקרה זה השם רק קם, והכל מאיתו יתברך, זה רק הוא יתברך מנהל את העולם. אין לא קוראים דברים בעולם. הדברים נגרמים כתוצאה מהאבונות של בני האדם. נגרמים דברים לא טובים. וזה גורם לאנשים לצרות. איוולת אדם דסלף דרכו ועל השם יזף ליבו. בגלל האיוולת והטיפשות והשטויות שהוא עושה עבירות, זה גורם לו לצרות. ועל הסבלבי הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. למה עשית לי? אני אמרתי לכם כבר את זה כמה פעמים. אנשים כשטוב להם, הם תולים את זה בעצמם. שהוא מצליח, אללה איזה תודה, אני שיחקתי אותה. שהוא לא מצליח, למה אתה עושה לי ככה? נעל אמו, תחליט. או שכשהכל זה ממני, הוא לא הכל ממני. הצלחות זה שלי, וכנראה הכישלונות, חס ושלום, זה כלפי מעלה. אמרתי לכם, בן אדם שנולד לו בן, מה אומר? אלא תגיד מברוק, מה? החוק נולד בן. נולד לו בת? קודם כל תגיד, תתפלל שהוא יספר לך על זה בכלל. כאלה בכלל לא מספרים שנולד לתם בת. פתאום אחד הוא מזמיד לך לחתונה של הבת שלו. קודם כל מזל טוב שנולד לך בת. הדבר שני, מזל טוב שהיא מתחתנת. לא ידעתי. אמא, אנשים מתביישים, נולד להם בת, כאילו זה בא, תגיד, אתה משוגע, זה מתנה מהשם, מה בת זה לא טוב? מה אתה, השתגעת? מה השם נותן הכי טוב בשבילך? נולד לך בת? הכל טוב. מה? יונתי בחגבי הסלע. תראו איך אומרים בזבד הבת שרוצים לקרוא שם. יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה. הכל עושים בסתר שאף אחד לא ידע. אבל אם כבר מספר, מה נולד? אשתי הביאה בת. כשנולד לו בן, לאחוק נולד בן. כשיש בת, אשתי הביאה בת. זה לא קשור אליי. תבוא אליה בתעני, לא בעסק, לא יודע. היא הביאה בת. כאילו הלכה למקרר, הוציאה בת, הביאה. תגיד לי, מה זה? חנות? בבל תמוע. מה אתה בבל את השכל? היה איזה אדם אחד, שראה אותו פעם הרבה, וראה אותו שמח, שמח. קוראים לו בעיות והוא שמח. הוא אומר לו, תגיד לי, איפה הכוחות האלה שאתה כזה שמח וכל דבר שקורה לך, לא משנה, טוב או רע? הוא אומר לו, רע, אין רע. אז איך הגעת לזה? אומר לו, אגיד לך את האמת. הוא אומר שהוא היה צעיר, הוא היה עשיר גדול. הוא היה צעיר, הוא התחתן ולא היה לו ילדים שנים. 15 שנה. והוא כל הזמן היה מצטער. אז איזה רבי אחד אמר לו, תשמע, תהיה שמח. ותגיד לקדוש ברוך הוא תודה שאין לך ילדים. איך אפשר להגיד תודה? תגיד תודה, לך תדע, אולי צריך להיות לך ילד חולה, ילד בלי יד, בלי רגל, מנגולואיד, מפגר, משוגע, לא יודע מה, רוצח, רק צרות כל החיים, אני מכיר אנשים, כל שבוע הם בבית משפט מוציאים ים של כסף על הילדים שלהם, כל מה שהוא חסך כל החיים מוציא לילד שלו על עורכי דין. זה ילד, זה בן סורר ומורה זה. צרות הוא אוכל ממנו, אבל אין לו מה לעשות, זה הבן שלו. מי אמר לך? אז הוא אומר, הוא התחיל להגיד תודה לשם שאין לו ילדים, אבל בהתחלה זה היה קשה לו, אז ככה הוא ממש מכל הלב. מי אמר שבאמת זה טוב? תודה רבה! הוא אומר, אחרי שהוא יצליח להודות מכל הלב, נולד לו בן. הוא אומר, ומאז למדתי שכל דבר אני אומר תודה. הוא אומר לו, כבוד הרב, הנה אני אספר לך. עכשיו הייתה לי עסקה. לסגור עסקה שמרוויחים עליה ממש, זה רווח ברור של מיליונים. אבל היה חסר לי מיליון דולר לעסקה. חיפשתי חברים, אף אחד לא נתן לי. עמדתי ושרתי, בשיא השמחה, מהלב. תודה רבה, ריבונו שלנו. בטח העסקה הזאת לא טובה בשבילי. תודה! תודה!
אומר לו, עבר 5 דקות, מצלצל אליי חבר, אומר לי, תקשיב אותו, תראה, יש לי מיליון דולר, אין לי איפה לשים אותם, תעשה טובה, אם אתה צריך הלוואה, קח אותם אצלך, שלא יעמדו אצלי סתם, שלא יגנבו לי. לקחתי, אמר לו, אתה רואה? זה הכל ככה. נחיות אלוקות, זה כבר עולם אחר לגמרי. זה מה שנקרא, עולמך תראה בחייך. רבי נחמן מברסלב עליו השלום בספרו, ניקוטי מוהר"ן כותב, שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת בחינת, זאת הבחינה מעין העולם הבא. אתה בעולם הזה ואתה בעולם הבא. למה? מה זה העולם הבא? נהנים מזיו השכינה, רגועים. למה אנשים מחפשים רוגע? מה הוא עושה? נוסע לשוויץ. ובשוויץ תהיה רגוע. הגמרא אומרת הפוך. מה מסכת נדרים אומרת? ונתן לך השם שם לב רגז. אומרת, הגמרא כשמגיעים לחוץ לארץ, זה עושה את הבן אדם עצבני. כך הגמרא אומרת. שם, חוץ לארץ. ונתן השם לך שם לב רגז. הגמרא אומרת, אם אדם מגיע לחוץ לארץ, יכול לרצוח בקלות הרבה יותר בארץ ישראל. למה? שם לב רגז. אז שוויץ יעשה אותך רגוע? לא מאמין. איפה שתלך, אתה תיקח את הצרות שלך איתך. אבל כשאתה תיקח את הקדוש ברוך הוא אליך, לתוך תוכיותך, להאמין בו ולדעת, לא משנה ממה וממי, למה ואיך, אם זה מהילדים, אם זה האישה, ואם זה החברים, מישהו פגע בך, מישהו סנט בך, הציק לך, לקח לך. תזכור דבר אחד. אין דבר בעולם שלא נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. אם לא ראובן היה עושה את זה, שמעון היה עושה את זה. וזה שנאת חינם. למה חינם? כי אתה בחינם שונא אותו. למה? כי השם שלח אותו והוא לא קשור לעניין. כך אומר הגרא. אז אני צריך לדעת, רבותיי, שנחש לא ממית. אריה לא ממית. נמשל כבהמות נדמו. הגמרא אומרת, אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא אם כן נדמה לה כבהמה. אז החיה תטרוף בן אדם? לא! צדיקים שהיו הולכים ליד הריות, נמרים, דובים וזאבים, לא יעזו להתקרב עליהם. רבי רפאל אלנקווה, יש סיפור עם כמה צדיקים כאלה, אבל הוא עשה סיכום עם ראש הלוויה, ראש השיירה, בזמנם היו הולכים, היה כמו היום טוסים, זה. היה שיירה, אתה משלם כסף לבדוי, שבראש השיירה הוא לוקח אותך את כל הדרך, הוא מכיר כל צעד ושעל במדבר, ושיירה ביחד, אז הם באים או שודדים, הוא יודע באמת מאיפה הולכת, איפה שאין שודדים, איפה שאין חיות רעות, הוא מכיר את כל היער. משלמים לו כסף, כל אחד משלם לו וככה הולכים. רבי רפאל אלנקווה בא אליו ואמר לו, תקשיב טוב, אני בא איתך בתנאי אחד. בשבת אנחנו לא ממשיכים ללכת. שבת חונים. עד מוצאי שבת. אתה נורמלי, אתה יש חיות רעות, יש שודדים, אסור לנוח. אמר לו, טוב, אסור, אסור, אבל אפשר להתיר אסורים. אתם יודעים איך מתירים אסורים? עתר לו פיסת יד, הגמרא אומרת. מה זה עתר לו פיסת יד? מה יש ביד? כסף. נראה לו חבילה. אפשר לשבות בשבת? וואלה, בטח. יופי. כך, תזכור. וואלה, מילה של מחמוד, חקוקה בסלע, חקוקה במוח שלו. ימח שמו, הגיעו שם, אמר לו שיום שישי, עוד מעט שבת. נו, אז מה אתה רוצה? מה אני רוצה? סיכמנו. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אמר לו, תקשיב טוב, אני לא מתווכח איתך, אתה רוצה ללכת? לך, אני נשאר פה. וואלה, אתה רוצה למות? אמר לו, אל תדאג, אני לא ימות. אני פה, אני שבת שומר. כל בני השיירה, הרב, לא, אל תעשה את זה, סכנת נפשות, פיקוח נפש, דוחה שבת. אמר להם, אין פיקוח ואין נפש, הכל בסדר. וכולם שכנעים אותו, והרב מוציא מפה, פורס על פני המדבר, מוציא בקבוק יין, שם כוס, כאילו במטבח, בבית שלו, סלון. שם חלות, שם הכל, ומתחיל, אמר להם, אתם הדליק נרות, ואמר להם, אתם יכולים ללכת. עשה תפילת מנחה, עשה קבלת שבת, עשה שיר השירים, עשה הכל, סיים להתפלל, עשה קידוש. איך שהוא מסיים את הקידוש, הוא שומע שהאגה מצמררת, שהאגה מקפיאה של אריה. הוא רואה אריה ענק מתקרב אליו. הרב לא נע ולא זהב, שר זמירות שבת. אריה הגיע, קרא רבץ כארי, לידו. הבין הרב שמשמיים שלחו אותו לשמור עליו. כל החיות הרעות שהיו רואות הארי, אף אחד לא מתקרב. הרב מסתכל על הרב, והרב אומר לו, קח שיריים של הרבה, תאכל. תן לו גפיל טבעי, שנתן לו זה, תאכל. הארי אוכל. מוצאי שבת מגיע. אריה לידו, עד מוצאי שבת. מוצאי שבת מגיע, מגיע נחש ענק. תקשיבו טוב, רבותיי. הנחש נכנס בתוך הפה של האריה, בתור כמו מושכות, והאריה מסמן לרב, תפדל, תעלה. הרב עולה על גב הארי,
מחזיק במושכות, שזה הנחש. בוא נה, נחש לא נתן לו אחד. זה נחש מושכות. לא נחש ממית, זה נחש מחיה. הרב דואר עם האריה, והאריה לוקח אותו בדיוק לעיר שהיה צריך להגיע. הרב עוקף את השיירה. הם יושבים על גמלים, והרב אומר לה, אני עם בג'ו, בג'ו, אריה. אתם רואים? מגיע על העיר, נכנס לעיר. אנשי העיר בורחים. מה זה בן אדם על אריה? סיפרו את זה למלך. המלך אמר, תעקבו אותו. תגידו לו בשם המלך, אני מבקש בגזירת מלכות שלא ילך. אני רוצה לרדת. המלך ירד, ופחד לקרב לאריה, אמר לו, הרב, תפחד, הוא לא יזק לך. אמר לו, מה זה? אמר לו, הרב, רגע, חילה. הטקסי, יש לו עבודה מסכן, צריך לחזור הביתה. שנייה. ירד מהאריה, ואמר לאריה ולנחש, אל תגיעו, תזיקו לאף אחד, תחזרו למקומכם. הסתובבו, הלכו ליער. המלך העלה אותו אליו בכבוד גדול, אמר, תגיד לי, אתה מחשף? אמר, דרך, תגיד, אתה השתגעת? מה, אנחנו, אצלנו עם ישראל, מחשפה לא תחיה, זה איסור. אז מה זה? אמר לו, תדע לך. אדם ששומר על מצוות השם, אדם שמקדש את עצמו, אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם עד שנדמה לה כבהמה. לאדם יש אות. יש פה על המצח שלו קדושה. בעלי חיים רואים בן אדם קדוש, לא מתעסקים איתו. מתי היא מושלת באדם? שאני משתמע לה כבהמה. אז הנחש לא יכול להעמיד בן אדם שהוא קדוש. לא יכולים להעמיד ולא יכולים להזיק. לא יראו ולא יזיק, ולא יזיקו בכל הגבול הקודשי. ולא ישחיתו בכל הגבול הקודשי. אז מאיפה הבעיה מתחילה? המעשים שלנו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי. שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו את הלדוע שומר. הוא המוליך והוא המביא. הכל זה מאיתו התברך. כמה תרוויח, כמה לא תרוויח. מה שמישהו יעשה לך ככה ומישהו יעשה לך. הכל נכתב מלמעלה. שום דבר לא נעשה מאליו. הכל, רבותיי, יד הפרט הקטן ביותר. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה. שכאלה חושבים שנוקף זה מקפל. ממש לא. הגמרא אומרת, מה זה נוקף? דם ניקוף, גמרא בערכים תדווה. מרצה כדם עולה. מה זה ניקוף? שמת את היד מתחת לכיסא, בסדר? אתם מכירים את זה? תחת לכיסא ואתה מתמתח ולא שמת לב שבדיוק מתחת לכיסא ששמת את היד שם המסמר בולט. איי! יורד לך דם? זה נקרא דם ניקוף. ניקוף פוצע אצבעו. גם זה נגזר מלמעלה. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין מלמעלה. דם ניקוף מרצה כדם עולה. דם עולה מרצה, נכון? לקרב את הקורבן, זה מחפר על עוונות. זה כמו דם עולה. מתי? מתי שאתה באמת תבין. הגמרא במסכת ברכות אומרת, תקשיבו טוב, אם האדם יש לו איסורים, זה מחפר עליו. האיסורים מחפרים. איך איסורים מחפרים? אומרת הגמרא שברגע שהאדם מגיע לו איסורים, והוא באמת, מה עושה? הוא מקבל אותם באהבה, אז זה מחפר עליו. אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, אם תשים אשם נפשו. מה זה אם תשים אשם נפשו? אומרת הגמרא, מתי איסורים מחפרים? תשים אשם נפשו. זאת אומרת שזה יהיה כמו קורבן אשם. מה אשם אינו מחפר על הלדעת, אף איסורים אינם מחפרים על הלדעת. מה פירוש? אם אתה לא תחשוב שהאיסורים האלה, אתה מקבל אותם באהבה לכפרת העוונות, גם קיבלת איסורים וגם זה לא מחפר לך שום דבר. לא חרם? איסורים לבטלה? כבר היה במילא. תדע שמישהו שם מדבר איתך. הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר עם האדם נוגע בו, כי יהיה באיש נגע הצרעת. מה זה נגע? נגעו בו מן השמיים. הלו, אדון, שוב בדק, מה העניינים איתך? הכל בסדר? אולי תתעורר על החיים שלך? הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם ישר עונש. חזן אומרים, אין בעל הנפשות פוגע בנפשות תחילה. תראו בכל העניין של נגעים, מה זה? כי בהתחלה יש נגע בבית. אחרי זה נגעי בגדים, ואחרי זה נגע בגוף. למה? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא לא בא לאדם ישר. עשית עבירה, דיברת לשון הרע, נגע בבית. יחזור בתשובה, זהו! ראה את זה, אמר, איזה בעיה כנראה, הצבע דפוק. הראש שלך דפוק. לא חזר בתשובה, מקבל נגע בבגדים. זה בגד הזה, קניתי משוק הפשפשים, כנראה הוא דפוק. לא, קיבל אותו בגוף שלו. לפי שאין בעל הנפשות פוגע בשוף התחילה. קודם כל הוא נותן לך איתותים, הלו, תתעורר. לא שמעת? עוברים לשלב הבא. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, לא חפץ בהשחטת עולם. אנחנו רואים את זה ביום הכיפורים. אין הקדוש ברוך הוא חפץ בהשחטת עולם, ולא חפץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה, שובו מדרככם הרעים בית ישראל, ולמה תמותו?
השם לא רוצה מתים. השם לא ברא את העולם בשביל להרוג את בריאותה. אבל כל אחד צריך לדעת שיש כאן בעל הבית, יש כאן מנהיג לבירה, יש כאן סדר מופתי של בעל הבית שהכל פעם מונהג, כל פרט ופרט, כל נמלה, כל בעל חיים, יש לו את התפקיד שלו בעולם הזה. אתם יודעים, פעם איזה פילוסוף אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב! אומר לו, כן, אני גיליתי משהו מאוד גדול. אומר לו, מה גילית? אומר לו, אני גיליתי שאדם יכול לשלוט על בעלי החיים. חזק וברוך תהיה, באמת. מה אתה אומר? באמת, איך גילית את זה? גילית את אמריקה. מה זה בן אדם שלו? כתוב בפסוק מפורש בספר בראשית, תרובו ומדו את הארץ וכבשו, הורדו בדגת הים. הורדו, לרדות, להיות רודה, זה להיות שופט, להיות שולט. לא מהתורה, מהמציאות אני קלטתי את זה. אומר לו, מאיפה? אומר לו, אם אנחנו אוכלים את בעלי החיים, סיבה שאנחנו שולטים עליהם. הרב מסתכל, אומר לו, בעל הגאון, גאון, גאון. גאון, אבל תראה, יש לי פה בעיה אחת, אולי תעזור לי לפתור אותה. אומר לו, מה? אומר לו, לפי דבריך יוצא שהתולעים צריכים לשלוט עלינו, כי אחרי שאתה מת, התולעת אוכלת אותך. אז מי שולט עלינו? תולעים. אז תולעים צריכים לשלוט על בני אדם. פה הוא נעצר. תגיד לי, ככה זה עובד? מה, השליטה ניתנת בגלל שאני אוכל? אבל האמת שהתולעת שולטת באדם. שצריך לדעת שבסופו של דבר האדם, אם לא יעבוד על עצמו ולא יהיה באמת צדיק, תולעים אוכלים אותו. צדיקים לא שולט בהם, לא רואים, מה ודאו תולעה, כמו שסברנו שבוע שעבר רבי אליעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. אז מה העבודה שלי? העבודה שלנו, רבותי, זה להכניס את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, אם אני אבנה בית כנסת, בואו נשאל אתכם שאלה, בואו נלמד הלכה. אם אני עכשיו לוקח, הלכתי, קניתי, תיק של תפילין. תיק לתפילין, כתוב תפילין. מותר לי לשים בתוך התיק הזה ניירות, סוכריות, ממתקים, לשים בפנים כסף, לקח את התיק הזה, שם בפנים כסף, הוא שם את זה בבית, שומר בזה כסף. מותר או אסור? זה תיק שיחדו אותו לתפילין. אני בעצמי לא קניתי מהחברה, בניתי, הלכתי, תפרתי תיק לשם יחוד קודשה ברכוש ניתה בשביל התפילין. מותר לשים בפנים מעות או אסור? גמרא במסכת ברכות, וכך פסק מרן ההלכה. מה? צרבה ולא אזמנה. אזמנה ולא צרבה, שרה. מה זה אומר? אם אני רק הכנתי תיק בשביל תפילין, אבל עוד לא שמתי את התפילין בפנים, שים בפנים מצידי נייר טואלט. אין לזה שום דבר. צריך שתי תנאים. גם יחד אותו וגם שם אותו בפנים את התפילין. כל עוד יש רק שמתי בפנים ולא יחדתי, אפילו לקחתי עכשיו תיק סתם, שמתי בפנים תפילין, תוציא שים בפנים בפנים מצידי נייר טואלט. אין לזה שום קדושה. שתי תנאים. גם יחדתי אותו, וגם שמתי בתוכו. יפה. זאת אומרת שאם חסר תנאי אחד, כבר מותר הכל. וזה בכל דבר נאמר כך. צרבה ולא אזמנו, אזמן ולא צרבה, רק יחד אותו ולא שם בפנים, או שם בפנים ולא יחד, זה כלום, צריך שתי תנאים. גם צרבה גם זה. אבותי, אנחנו יהודים, אזמנה. הזמנתי את עצמי להיות דתי. מה הזמנה? שמתי כיפה, שמתי ציצית, גידלתי פאות. וואלה, אני יכול לתפוס עם זה סוסים גם. שמתי זקן ענק, זקן ארוך ליד ברכיים, חליפה ארוכה, מקבט, וואי, הכיפת. זה אזמנה, עוד לא צרבה. כל עוד אתה לא תכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך הנרתיק הזה שקוראים לו אדם, אדמה לעליון, אח שלי, כל זה עדיין כלום. חייב להיות את שני הפעולות. אני חייב להביא את הקדוש ברוך הוא אליי פנימה. להישאר רבותיי אדם שכביכול רק במראה, אבל כשאנחנו מגיעים לאיזה ניסיון, אנחנו מאבדים את, את הצפון שלנו, פה אנחנו בבעיה. פה אנחנו כבר בבעיה. אנחנו נמצאים היום, רבותיי, בצוק העיתים, ללא כל ספק. תקופה מאתגרת, מטורפת. אנחנו, לכם, אנחנו לא שמים לב, אני אומר לכם, אנחנו, הגמרא אומרת, הגענו למצב של אין שוטה נפגע. אתם יודעים מה פירוש? אדם, אנחנו נהיינו כמו משוגעים, מרוב שיש צרות, אנחנו לא שמים לב מה קורה איתנו. אין שוטה נפגע, הגמרא אומרת, אם אדם משוגע, הוא יכול להיפגע? טומטם! טמבל! אבא שלך עמד! הוא לא מבין כלום! הוא טמבל! אין לו שכל! שוטה לא יכול להיפגע. אנחנו נהיינו דרגה של משוגעים. הבדנו את זה. רבותיי, זה לא לפני 100 שנה, לפני רגע היינו בקורונה. תקופה מטורפת. לא חתונות, לא זה. אנשים חסו לדיכאונות, צרות, בעיות.
מטורף! רבותיי, עברנו תקופות משוגעות. אני אומר לכם, אני כבר לא הבנתי איך אפשר לתאר שיש רחוב עם בני אדם שהולכים בלי מסכה על הפנים. אמרתי, בואי נאמן, איך זה ייראה? שפתאום הלכת לחתונה. אתה נראה לך מוזר, מה עם הקורונה? אין, נסתבר שלא. עברנו תקופה, זה לא היה יום ולא יומיים, רבותיי, זה שנים, זה מטורף. כמה בלגן עברנו במדינה פה עם כל הפיגועים ועם כל... אין לי רגע ללא פגע. השבוע השם יצילנו בתוך מסעדה, ימח שמה ויאבד זכרה. זה מטורף, רבותיי, צדו צעדנו מלכת ברחובותינו. אף אחד לא יודע מאיפה זה יבוא לו. אבל אין הנחש ממית, חטא ממית. רבותיי, שאנחנו נדע כשאני חוטא, אני גורם למישהו אחר למות. אני חס ושלום מסיר את ההגנה מהאחר. פרשת שבוע שלנו? רש"י אומר שעם ישראל שרו שם על הבאר. איזה באר זה היה? באר שיצא מן אדם. מה קרה? שני הרים היו, ועם ישראל עברו בגיא למטה. שני הרים, מה עשו האמוריים? אמרו, עם ישראל עוברים פה, איזה יופי. מלמעלה, תמיד העליון הוא השולט. זורקים עליהם סלעים, קוברים את כולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בהר הזה היו בקעים, מערות. בהר הזה היו זכר, בליטות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לך דודי לקראת כלה. אמר להר הזה, תתחתן עם ההוא, תעשה כחופה וקידושין. שתי הערים נדבקו, השפיצים נכנסו במערות, מערכו את כל האמוריים, ועשו שייק. אתם יודעים איזה שייק? משהו משהו. אין דברים כאלה. עכשיו, היה נשפח מההר דם, וזורם דם למטה עם רגליים, ידיים, אתה פתאום אוזן עפה פה, עף. מה זה? התחילו לשיר לקדוש ברוך הוא. נעשה להם נס בלי שידעו בכלל. תראה מה זה. תגידו, אתם יודעים כמה אנחנו לא יודעים? אתם מבינים כמה אנחנו לא יודעים מה רוצים לעשות לנו? אנחנו יודעים רק מה הם ניסו לעשות. מה הם כל רגע מנסים לעשות? אף אחד לא יודע. אין שקט של שנייה שם, בצד השני, בכל המקומות בעולם, שסונים אותנו. אז מי שומר עליהם? השבק הישראלי, חזק וברור. באמת, אתה רציני? לא שאני מזלזל בהם חס ושלום, אשריהם עושים עבודת קודש. אבל לא שבק אחד, ולא 100 שבקים, ולא מיליון שבקים, ולא מיליון חיילים לא יוכלו לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אף אחד לא יכול להגן על העם הזה. כל גוי יודע בעולם, העם הזה, וואלה, אלוקים שומר עליהם. כל הגויים יודעים את זה. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יודע. עשה לך שרה ושים אותו על נס, והיה כל השור וראה אותו וחי, וראה אותו זה להתבונן במחשבה ולדעת מי שומר עלינו, מי מגן עלינו, מי מציל אותנו, מי הולך איתנו בכל צעד שאנחנו הולכים בחיים שלנו, מי עושה לנו את כל ההצלחות שלנו. וזכרת כי אדוני אלוהיך, הוא הנותן לך כוח לעשות חי. בעזרת השם יתברך, שבאמת נזכה למלא את הראש שלנו בדברים האלה, וליישם את הדברים ולהבין שכל מה שיש בעולם זה רק הוא יתברך. אין עוד מלבדו, כפשוטו. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן ואמן. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, רוצים לצאת עם הספר לדרך, ולא רוצים שיהיה אנשים שנשארו מאחור ולא זכו להיות אנשים שיכתבו בדפי הספר. רבותיי, הספר של החיזוק היומי, שכל אחד ששומע אותי גם פה וגם דרך האתרים, רבותיי, זה זכות גדולה, וזה מחיר, אין מחיר, אף אחד לא עושה מחיר כזה. אנשים כולם שעשו על דף אחד של יום, לקחו 800 שקל. אמרנו, נעשה מחיר פשוט, 260 שקל לשם, שאתה שם בספר, אין דברים כאלה, רבותיי, וזה כל הזמן, זה לא בסוף הספר, רבותיי, באותו דף, א' ניסן, ב' ניסן, מה שבחרת, בראש הדף הזה יהיה כתוב השם להצלחה או לרפואה או להבדיל, לעילוי נשמת. זו זכות גדולה ועצומה שלכם בהוצאת הספר, וגם כמו שאמרנו קודם, שעשה את זה, יעשה את זה, יקבל את הספר לביתו חינם אין כסף.